ועכשיו תשמעו דבר מזעזע. זה נכתב עוד לפני מה שקרה בשמחת תורה. אדם ישב בסלון ולפתע נשמעו דפיקות בדלת. אנשי הצבא עומדים שם ואומרים לו שהמשפחה שלו במצב מסוכן, נכנסו מחבלים ולא ידוע אם הם הרגו אותם, שבו אותם או מה עשו איתם. הוא מיד לוקח את הנשק וכל מה שיש לו ויורד לדרום על מנת לנסות לאתר אותם ואם ניתן להציל אותם. כמובן שהוא מסתכן, אלפי מחבלים נמצאים בשטח והוא מנסה לפלס דרך כדי להגיע לאזור. בדרך הוא מפעיל קשרים, אם מישהו שמע, ראה, יודע, והוא גם דתי, אז הוא תורם לצדקה, צדקה תציל ממוות, סכום נכבד, ואומר שאם יצליח גם להציל אותם, הוא ייתן תרומה נכבדה מאוד. כל כולו בחיפושים, לא אוכל ולא ישן, נזהר לא להתקל במחבלים. ואחרי שעות רבות שהוא לא מצליח להגיע, הוא מתעייף מאוד מאוד ומחליט לישון מתחת לאחד השיחים ונרדם. ומתוך זה שהוא ישן הוא מרגיש רעב, ואז הוא מתעורר בשביל לראות מה אפשר לאכול. בעיני הוא רואה שהוא יושב בסלון והילדים מסביבו וכולם צוחקים וזה ואין שום דבר. זה היה בחלום. בפרשת מטות מסופר שחזרו בני ישראל מהמלחמה עם מדיין, באו הממונים למשה רבנו ואמרו לו, עבדיך נשאו את ראש אנשי המלחמה ולא נפקד ממנו איש. הם נלחמו נגד מאות אלפים, ניצחו, שבו שבויים, ולא מת אחד, ולא נפקד ממנו איש. כולם חזרו בריאים ושלמים, ולכן הם אמרו שהם תורמים למשכן תרומה גדולה מאוד. ראוי, ראוי לעשות ככה. אדם שחוזר מהמלחמה מול מאות אלפים ויוצא חי, ראוי שיעשה כזה דבר? ראוי. כל אחד מאיתנו חוזר כל יום הביתה, פותחים את הדלת, ולא נפקד ממנו איש. אשתו בבית, הילדים בבית, חס ושלום, לא נפקד איש. כולם נמצאים בריאים. אתה כל בוקר קם בבוקר, יש ידיים, יש רגליים, יש עיניים, הכל עובד, מתפקד. האם עלה בדעתך לתת תרומה שחזרת מהשינה? מה זה מהשינה? היית מת, והשם החזיר לך, הפקדת את הנשמה שם, ולא נפקד ממנו איש. הנה אתה נמצא בבוקר, ואשתך נמצאת, והילדים נמצאים. חשבת לתת תרומה על זה, להודות לשם יתברך שלא נפקד ממנו איש?
אז יש פה עצה שאנחנו אימצנו אותה. העצה היא כל פעם שאתה מגיע הביתה, ואתה חוזר אחרי יום שיש בו הרבה סכנות. כל הדרכים בחזקת סכנה. אתה רואה שהיום מחבלים מסתובבים בכל מקום. וגם עוד לפני המקרה הזה דוקרים ויורים באבנים ותאונות בדרכים ומחלות וצרות וכו' וכו'. אתה חוזר והכל בסדר, לא נפקד מכל המשפחה איש, הכל בסדר. אז כשנכנסים הביתה להגיד מזמור לתודה, לעשות קופה שכתוב עליה לא נפקד ממנו איש, ולשים שקלים כל פעם שבאים הביתה לתת תרומה, להודות לשם יתברך. אז יש לנו את זה כבר בבית. נכנסים, ברוך השם, שלום, כולם פה, יובי. נשים צדקה, מזמור לתודה. מה צריך להיות בדרום בשביל להודות לקדוש ברוך הוא? זה שלא קרה אצלנו, זה לא מגיע לנו להגיד תודה. יותר מאלה שניצלו שם. אצלנו לא היה צריך אפילו לנצל, ניצלנו פה. אז לא צריך להודות לקדוש ברוך הוא, ודאי צריך להודות לקדוש ברוך הוא. מי חושב על דברים כאלה? פשוט לנו שזה הדבר הטבעי, הנכון. מה יש להודות? אמרת מזמור לתודה? על מה? מה זה על מה? אתה חי, אתה נושם, אשתך קיימת, הילדים, הכל. אמרת תודה? מזמור לתודה, בצדקה, בקופת אשר לא נפקד ממנו איש.